אני הבנתי מהרגע הראשון שההתנחלויות יביאו אסון על המדינה. ההתנחלות הראשונה הייתה של לוינגר בחברון. לוינגר עם חבורה קטנה של קנאים הלכו ושכרו כמה חדרים בבית מלון ערבי בחברון, מלון פארק, אם אינני דומה. וכשנגמר והממשל הצבאי לא מנע ממנו, בכל זאת יהודים דתיים, פסח, יום יומיים, והם פשוט נשארו, לא עזבו, התמקדו, התנחלו במלון הזה. הפושע בפרשה הוא יגאל אלון. אני חושב שכבר סיפרתי על זה. יגאל אלון הייתה לו, מאז מלחמת ששת הימים, הייתה ליגאל אלון אובססיה, כפייה ממש של שנאה למשה דיין, שחטף לו, גנב לו את תפקיד משרד הביטחון בשנייה האחרונה מתחת לאף. לוינגר במקרה, אני לא חושב שזה היה מחושב, לוינגר עשה את המעשה שלו אחרי שמשה דיין נפצע בתאונה ארכיאולוגית, חפר חפירה בלתי חוקית, האדמה התמוטטה עליו, הוא נקבר, ניצל, אושפז, בית חולים, לא יכול לדבר בכלל, כמה זמן ואחר כך רק בלחש, עד שקולו חזר אליו. ויגאל אלון ראה התנצלות גדולה מאוד, ורץ לחברון, ללוינגר, לברך אותו, לפרוס עליו את חסותו. ממש מעשה נבלה לדעתי. ולמרות שאלון היה ממש, היינו ביחסים ידידותיים. ואז הוא התמקם, והממשל הצבאי העביר את ההתנחלות לבניין הממשל הצבאי, ואחר כך הם התמקמו ליד מערת המכפלה, ואחר כך העבירו את חלק גדול מהם ליישוב חדש בשם קריית ארבע, והתפתח מה שהתפתח. אנחנו ראינו מהרגע הראשון שזה הולך ומתבשל אסון אמיתי. ואז באה פרשת סבסטיה, שאותה חבורה התנחלה באיזו תחנת רכבת ישנה של הרכבת הטורקית או הבריטית, ושוב פעם כל מיני עסקנים רצו לשם בשביל לברך אותם, וזה כבר היה בתקופה שרבין היה ראש ממשלה, ושמעון פרס היה שר ביטחון. אחת השגיאות הגדולות של רבין שהוא נכנע והכניס אותו בכלל לממשלה. ונוצר משבר, אלה התנחלו, ואף אחד לא העז לסלק אותם, ודאי לא שמעון פרס, שהוא גם פחדן וגם כנראה חשב שהוא יכול לנצל את זה נגד רבין. ואז בא חיים גורי, ידידי, והציע הצעה, פשרה, להעביר את ההתנחלות הזאת במקומה, וככה לספק את אלה שדרשו את הרחקתה, אבל להעביר אותו למחנה אנגלי ישן בכפר ערבי בשם קדום, שזה יותר גרוע מסבסטיה, ושזה היה כבר בלב השומרון, בלב הגדה המערבית,
וכולם חגגו. פרס חגג. לא דיברתי עם... באותם הימים לא נפגשתי עם רבין, לכן אני לא יודע בדיוק כמה הוא כעס, אבל הוא קיבל את זה. וכך התחילה ההתנחלות. וטפחה וטפחה וטפחה.